אנחנו מתעסקים פה הרבה בתכנון העתיד מצד אחד, ובמקצועות יוצאי דופן מהצד השני. אז הזמנתי לבר שלי מישהו שהוא קצת משניהם. דוקטור יעקב בן שאול, שהוא גם עתידן, שזה כבר מקצוע מגניב, וגם בא לספר לנו איך הולך להיראות שוק העבודה בעתיד, ואיך אנחנו יכולים להתכונן כבר עכשיו לחיים ארוכים ופרודוקטיביים. שלום לדוקטור יעקב בן שאול. ערב טוב. ערב אור. אז מה, זה נכון באמת שתוחלת החיים ככה דרסטית הולכת לעלות? אנחנו הולכים לחיות מגה חיים, זאת אומרת חיים מאוד מאוד ארוכים במונחי הזמן שקיימים כיום, אבל אל תטעה, לא מדובר רק בעניין טכני. העלייה בתוחלת החיים זו תופעה שמשנה את מה שאנחנו חושבים ואת הדרך שבה אנחנו פועלים. בוא אני אדגים לך את זה. הדור שלי למשל, הכוונה היא שהגיע לגיל 20-21 עד לפני 30 שנה או יותר, הוא היה תחת רצייה חברתית להיות און טיים. אתה יודע מה זה אומר? לבחור מקצוע אחד, לבחור מקום עבודה אחד, ובן זוג אחד, ולהתחתן כבר בגיל נורא צעיר. מיד, אם הוא הגיע לגיל 25-26, אתה יודע מה היה? הוא היה אוף טיים, הוא היה חסר מנוחה והיה מנסה מהר מאוד להגיע חזרה לאון טיים. הדור שלך, שלפני סדר גודל של 25 שנה, תוחלת החיים התחילה לטפס לסדר גודל של 75. הפתעה, כשתוחלת החיים עולה, האונליין עולה. אתם עליתם מ-20 פלוס ל-30 מינוס. עוד משהו קרה לכם. אתם בחרתם מקצוע אחד, אבל אמרתם, מקום עבודה אחד זה לא. אני אזגזג לעצמי בין מקומות עבודה, ואני אשפר עמדות. מה שאתם לא ידעתם, ששוק העבודה לא מורכב רק מעובדים. ותיקח את הדור שלך היום, בני 40-45, וזה לא משנה כרגע אם הוא טלר בבנק, או שהוא סוכן ביטוח, או שהוא עורך דין שגילה פתאום שיש עוד 60,000 כמוהו, או שהוא עיתונאי בעיתונות הכתובה שמסתכל אחורה ואומר, היי, לפני 20 שנה הרווחתי אותו דבר והייתי יותר מפורסם. כל 4 דוגמאות האלה שעכשיו הבאתי לך, אומרות לעצמם, אולי נשנה מקצוע. הפתעה. קשה להם מאוד לעשות את זה. אתה יודע למה? למה? כי הם פיתחו כישורים בכיוון אחד, והם איבדו כישורים שהיו להם, ועכשיו אני רוצה להגיע לבעיה הכי קשה, זה הדור הנוכחי. כן, אם אנחנו רוצים באמת להיערך לעתיד, אנחנו צריכים ללמוד מה? כמה מקצועות במקביל? לא. בואו רק אני אסיים את הנושא הזה. הבעיה הכי כבדה היא לדור שאנחנו קוראים לו דור Y, בגילי 20 עד 30. למה? תוחלת החיים עלתה. מהימים שאתה היית בן 20 בעוד 5-6 שנים, האון טיים יצא לגמרי מהסיפור. אנשים בגיל 21, ולא משנה אם הם השתחררו מהצבא, הם מרגישים נערים, הם נשארים בבית, והנקודה היא שבסופו של דבר הם בוחרים מקצוע אחד ולא מבינים שבעתיד אתה צריך להיות רלוונטי. יש לך 50 שנה להיות רלוונטי, ועכשיו אני עונה לך לשאלה. המקצוע שלי נגיד יישאר רלוונטי? תשמע, המקצוע שלך קיים 2,000-2,500 שנה, נכון? אני מדבר שחקן על הבמה. זה נכון. לפני 50 שנה כשאמרת שחקן תיאטרון, היית חושב על משהו גדול מהחיים, איזה חנה רובינה כזאת, נכון? היום כשאתה מדבר על תיאטרון, אתה מדבר על קשיים כלכליים או על משהו בסגירה. אני בכלל רוצה להגיד לך שהבעיה המרכזית שלך היא לא זה ולא זה. לפני חודש בלבד, תוכנה בשם בנג'מין כתבה תסריט ראשון לסרט. אני בכלל מציע לך ללכת חזרה לסרט של הכנס העתידנים של ארי פורמן, ששם רייט למעשה מצלמים אותה ודוגמים אותה. ככה שלדעתי עוד 20 שנה מהיום אתה לא פה, תהיה פה הולוגרמה שלך. אז איך אנחנו יכולים לדעת מה יישאר רלוונטי? ואתה תקבל רק תמלוגים. מה אתה אומר? איך אנחנו יכולים לדעת מה יישאר רלוונטי? שנוכל להמשיך לעבוד? קודם כל לעובדות. מכון טאוב הישראלי אמר שתוך 20 שנה מיליון אנשים במדינת ישראל יפסידו את עבודתם. אני חושב שהתחזית שלהם בחסר. א', כי הם לא לוקחים בחשבון את הבינה המלאכותית, וב', יש הרגשה שאתה קורא את זה כאילו מקצועות על, אלה בטוחים, ומקצועות שהם שרברבים, אלה מאוד מאוד צריכים להיות מודאגים. זה לא נכון. אני אקח לך רק דוגמה אחת למקצוע שמבחינתם הוא הכי בטוח. אתה יודע מה הוא? רופא. אז אני אומר לך, סטודנט לרפואה שמקשיב לנו הערב, אני מציע לו לא ללמוד או לא לתרגל כירורגיה של הלב, מנתח לב, כי יכול מאוד להיות שלא מתישהו גם את זה לא יצטרכו. בוא ניקח את המסה הגדולה של הרופאים, שזה רופאי משפחה. מה הם עושים היום? הם שולחים אותך לבדיקות, ונותנים לך או תרופה, או מפנים אותך לרופא מומחה, נכון? כן. 10 שנים מהיום, בדיקת דם ובדיקת שתן, ומה שאתה פולט, יהיה לך בתוך השירותים. ואני אומר לך שהחבר שלך הטוב, הרופא הראשון שיהיה לך, הוא רופא דיאגנוסטי שהוא מחשב. בקיצור, שום דבר לא בטוח. להיות רלוונטי, לשמור על הכישורים. תודה. ערב טוב.